רדיו קסם 106 FM מהמכון האקדמי-טכנולוגי בחולון. הרשת החינוכית של כל ישראל. בוקר טוב גבירותיי ורבותיי, בוקר טוב חברים וחברות, כאן חיים רוטר איתכם ובשבילכם. ברוכים המאזינים לשעה הראשונה של תוכנית הבוקר שלי ברדיו קסם, בכל חמישי מ-9 עד 12, על יחסים ותקשורת, יחסים בין אישים ותקשורת מקדמת. כמובן כל מה שאנחנו כאן נדבר זה מקדם אנשים, והאורחת שלי בשעה הזאת אדווה אילון, מרצה, מאמנת ועוד 3 נקודות, כי את העוד אנחנו נשמע גם במהלך השיחה שלנו. בוקר טוב אדווה. בוקר טוב חיים. אדווה, בכל שידור, בכל שעת שידור, אפילו בכל הופעה שלי בפני אנשים, אם זה הרצאה, אם זה סדנה וכו', אני מתחיל במוטו שלי, שאליו הגעתי ברבות ימיי. המוטו שלי אומר שהחיים שלנו בבסיסם פשוטים. רק מה, אנחנו אלופים לסבך אותם. ואיפה כל זה קורה אגב? בראש שלנו, נכון? ומה הבשורה בכל זאת? שכמו שאנחנו יודעים לסבך את החיים שלנו, ככה אנחנו יכולים ללמוד לפשט אותם. ולמה אני מדגיש כל כך את המילה ללמוד? כי זה האבסורד של החיים שלנו, כשאת הפשטות אנחנו צריכים ללמוד, את המסובך אנחנו עושים באופן טבעי. עכשיו אני מתקיל אותך. מה המוטו שלך? המוטו שלי זה קודם כל לאהוב, דבר ראשון. אני חושבת שהאהבה היא מאוד פותחת. היא מביאה, היא נותנת, היא מפרגנת. וברגע שיש אהבה, יש הכל מבחינתי. יפה. ולהגיד את זה, את המוטו הזה, לפתוח את זה ביום האהבה, מציינים את יום האהבה, כן, היום, מחר וכו', הסופש הזה, אז בהחלט זה מרענן. ומי כמוני שמסכים איתך לכל מילה שאמרת ומתחבר. אגב, כשאנחנו אומרים אהבה זה בדיוק כמו תקשורת. כשאני שואל מה זה תקשורת בין אישית, אז בדרך כלל אנשים אומרים תקשורת ביני ובין אחרים. אני אומר, איפה היא מתחילה? קודם כל, תקשורת ביני ובין עצמי, נכון? נכון. אותו דבר אהבה. אנחנו לא יכולים לאהוב מישהו אם אנחנו לא אוהבים את עצמנו. כן, אהבה עצמית זה אחד המפתחות הכי יקרים שהיקום יכול להעניק. לגמרי. אני אתייחס קודם לאישה ואחר כך אני אתייחס לגבר. אני חושבת שאישה שאוהבת את עצמה היא מקרינה משהו החוצה שכל היקום וכל הסביבה רואים. ואישה שלא אוהבת את עצמה לא יכולה לזמן לחיים של האהבה. לגמרי. ומאחר ואנחנו בתוכנית שכולה אהבה, אני חושבת שקודם כל האהבה עצמית פותחת את הכל. כן, אני יודעת שהאבסורד הוא שאנחנו רוצים שיאהבו אותנו, אבל אם אני לא אוהב את עצמי, אז איך אני יכול לבקש ממישהו שיאהב אותי? למה את צריכה לאהוב אותי אם אני לא אוהב את עצמי? נכון. אוקיי, וזה אותו דבר כמו שהאדם שאין לו כסף לא יכול לעזור לאחרים, אדם שרעב ואין לו אוכל לא יכול לתת לאחרים, ואותו דבר אם אין לי אהבה עצמית, אם אני לא מעריך את עצמי, אם אני לא אוהב את עצמי. אגב, אהבה עצמית זה לא אומר שאני עומד מול המראה ומנשק את המראה, כן? א', לא בטוח שלא חיים, אבל... אני יודעת מה זה רעיון, צריך לנסות את זה פעם. אוקיי, אז קודם כל להתחיל עם הומור ואהבה, אני חושב שהיום הזה הוא התחלה נהדרת. אדווה, אני אשמח אם תספרי למאזינים שלנו ולי, וכמובן לדותן שיושב מעבר לזכוכית וגם מקשיב לתוכנית, כמובן. בלעדיו לא היה מתקיים השידור. קצת על עצמך,
על נקודות מעניינות בחיי, איך שאת רוצה לשתף אותנו, ולמעשה, איך הגעת למה שהגעת היום. אגב, זה בסדר לך המיקרופון? כן, בסדר. יופי, נהדר. אז בבקשה, אדווה. טוב, אז החיים שלי הם חיים מאוד מעניינים. אם היו שואלים אותי לפני 10 שנים, חיים, לאן אני הולכת להגיע ומה אני הולכת לעשות, הדבר האחרון שיכולתי לדמיין זה שאני אהיה מרצה על תרבות יפן, ושאני אעביר סדנאות העצמה ואקח נשים, באמת למקסימום שהן יכולות להגיע אליו. אבל החיים לקחו לכל מיני מקומות שבסוף מה שהכי הכי רציתי, הגעתי בדרך הכי ארוכה שרק אפשר. ואם יש משהו שאני רוצה לכוון אליו היום, צופים וצופות שמקשיבים לתוכנית הזאת, זה ללכת בדרך הכי קצרה, המאזינים, כן, סליחה, ללכת בדרך הכי קצרה למה שאתה רוצה. אז הדרך הכי קצרה, זה כמו שמסע של 1,000 מילים מתחיל בצד ראשון, אז בואי נתחיל מהצד הראשון. איפה נולדת, איפה גדלת וכו'. אני תושבת הדרום, באר שבעית, לאחר מכן עברנו לעומר. הייתה לי שם ילדות מעניינת, אפשר להגיד, כי אני מאוד מאוד התחברתי לחברים מבאר שבע שעטפו, והייתה לי ילדות מקסימה בבאר שבע, וכשעברנו לעומר נפתחו ככה כל מיני דלתות שבחלקן פתחו ובחלקן סגרו. אני החלטתי על תרבות יפן. רגע, את כבר הגעת לתרבות? כן. ככה עברו שנים בצ'יק, כן? את תתפלא לשמוע. איפה למדת? רגע, הנה אם אני אגיד היה לך. שירות צבאי, דברים מעניינים בנקודות. חלק מתושבי עומר מופנים לאשל הנשיא. ובדיוק היום, ביום אהבה, יש לנו מסיבת שכבה באשל הנשיא. מה זה אשל הנשיא, למי שלא יודע? אשל הנשיא זה בית ספר שמאגד בתוכו קיבוצים, את עומר ופנימייה. זאת אומרת, זה חטיבת ביניים עם תיכון? זה תיכון, זה תיכון. ובאשל הנשיא זה נורא מצחיק, אנשים עכשיו ששמעו שאני מרצה, אמרו, איזה אדווה? הייתה אדווה אחת, והיא אף פעם לא דיברה. אז אמרו להם, זאת האדווה הזאת. ואנשים פשוט צרבו להאמין שזה יכול להיות שבחורה שלא דיברה 4 שנים, יש מצב שהיום מדברת בלי סוף, בכמה שפות. אז אני אומרת, קודם כל החיים הם מעניינים, דבר ראשון. ודבר שני, לפעמים כשאתה יושב על איזושהי נקודת זמן, ואתה חושב, לאן החיים הולכים לקחת אותי, ואין לך תשובות. אבל ברגע אחד הכל מבזיק, ואתה יודע לאן אתה הולך. קרה לך דבר כזה? בטח. בטח. עד היום קוראים לי דברים אני חושב שאנחנו מזמנים אותם, כן? אבל איכשהו... בתת מודע. בתת מודע, כן. בשפה שלי זה בלא מודע. בלא מודע, אוקיי. אוקיי, למה? כי תת זה מתחת, כן? ולא בדיוק עדיין מיפו איפה יושב המודע ולא מודע, למרות שמדברים או עונה ימנית או נסמנית, אבל נעזוב את זה. זה סמנטיקה רק. כן, ומה המסלול אחרי התיכון שעשית? אחרי התיכון התחלתי ללמוד חינוך וספרות באוניברסיטת בן גוריון, ולאחר מכן עברתי לאוניברסיטת ירושלים. אני אגיד לך מה, אחרי שאני, קודם כל הגעתי ליפן למטרה של טיול. כבר מהאוניברסיטה כן, סיימתי את האוניברסיטה, נסעתי ליפן. מה למדת? למדתי חינוך וספרות. אבל אחרי הנסיעה ליפן הבנתי שאני חייבת להיכנס לתרבות יפן וללמוד אותה יותר לעומק. יצאתי מיפן, הלב שלי היה חצוי, לשניים. הרגשתי שמשהו בי חייב לחזור ולחקור וללמוד ולדעת. ואז התחלתי ללמוד באמת באוניברסיטת הר הצופים בירושלים את השפה ואת התרבות היפנית. ושם התחילה השמחה האמיתית של החיים. עם כמה השפה היפנית היא שפה מאוד קשה, מצאתי את עצמי מתחברת מאוד מאוד גם למקורות, וגם לאיך ולמה, כי משהו בפשטות, דיברנו בהתחלה על פשטות, ומשהו בפשטות של תרבות יפן, מאוד מאוד חיבר אותי לעני העצמי שלי. הרבה דברים הלכו מסובך, וכשנכנסתי ליפן הם התחילו ללכת קל יותר. וזהו, חזרתי ליפן עוד פעם, ושוב הלב התרחב וגדל, ובפעם השלישית כבר באתי לחקור ביפן. וזה היה שאת אומרת פעם ראשונה, פעם שנייה זה תקופות? זה תקופות, זה כל פעם 3 חודשים, כי ביפן לא נותנים יותר מ3 חודשים של ויזה, אבל המחקר פתח בפניי המון דלתות. אז אם אנחנו פה היום בנושא של אהבה, ודיברנו על אישה, האם היא יכולה להתחבר לאהבה הפנימית שלה, ואני יכולה להגיד לך שאני למדתי המון מהנשים היפניות. גם על אורח החיים שלהם, שהוא אחר לגמרי משלנו, משלי, וגם על עצמי. שתרבויות אחרות יכולות לקחת למקום אחר לגמרי. לגמרי. כן. מסכים איתך. והאהבה היפנית היא אהבה אחרת.
ולקח לי 2 להבין מה הם בעצם רוצים כשהם מדברים על אישה שמגדלת ילדים, ומצד שני מאהבת בחוץ. האם היית מסכים לדבר כזה? ברור שכן. יש תרבויות, למשל בדרום אמריקה זה די מקובל, כאילו המאצ'ו הגברי, זה אם אין לו מאהבת בחוץ, אז הוא לא גבר. אוקיי, ואיך בעיני האישה זה מתקבל לדעתך? אני חושב שזה תלוי בתרבות. יש כאלה שרואות בזה בגידה, יש כאלה שרואות בזה חלק מהעניין. כן, העניין הוא שמה שמותר לגבר בתרבות יפן לא מותר לאישה. נכון, וזה אותו דבר גם לגבי דרום אמריקה, כן. נכון, אני רק אומרת לראות את זה לפעמים... לפעמים... או בכלל בעיני מאצ'ו ממוצע, כלומר הגבר השוביניסט. זאת אומרת, הרי את יודעת שגבר שהולך עם הרבה נשים הוא גבר, והאישה שהולכת עם הרבה גברים היא לא צריך להגיד מה. על שם רחב. כן, זאת שמוכרת מזון, כן? בדיוק. מה שלימדו בכיתות יסודיות. באמת. אז כן, זה לגמרי שונה. אגב, אני יודע כי שמעתי אותך ככה בהרצאת מבוא, שיש לך סיפור מאוד מעניין על אחת הפעמים ביפן, נכון? יש לי הרבה סיפורים מעניינים, just name it, ואז זה הכל מתחיל לצאת. אוקיי, אז ספרי לנו איזה משהו ככה קצת... שמע, קודם כל, השירותים שלהם זה השירותים הכי מפנקים בעולם. אתה נכנס לשירותים, יש לך אפשרות לחמם את האסלה. כל החלק העליון של התקרה נפתח בלחיצת כפתור וריח סחלבים מדהים. על טוקיו אני מדברת, כן, על הערים. כי יפן הרי זה לא בדיוק קיוטו, זה לא טוקיו. נכון, נכון, וגם בכפרים. כן, מי שלא יודע, רק קיוטו זה הבירה הישנה של המלכים וכו'. לעומת טוקיו שהיא מאוד מאוד מודרנית, אז כמובן שלא כל יפן היא כזאת מפנקת, אבל... נכון, אבל יש להם דברים, תשמע, החל מהרובוטיקה וכלה בכל מיני פירות שאתה עושה החלאה בין אגס ותפוח, או כל מיני דברים מעניינים שעטופים בנייר צלופן, שאתה אומר, אני הולך ואני קונה 2 שקיות של מלפפונים, והם קונים מלפפון אחד ועגבנייה אחת, אבל אוכלים המון בחוץ. אנחנו רוצים בחלק הזה להגיע, לפני שנשמע שיר, להגיע גם למה שאת עושה היום, ואחר כך נפרט, יותר ניכנס לעומק, אבל בואי נאמר, מה הצימוק, כמו שאומרים, שהוצאת מהנושא הזה של עיסוק בתרבות יפן? מה זה עשה לך? מה זה שינה אותך? שינה לגמרי קצת להוריד אגו. אני חושבת האגו הוא דבר שיכול לקחת אותך למקומות מאוד מאוד מוזרים. יש סוג של מלחמה עם אגו. וכשאתה מוריד אותו ואתה מתמקם בתוך שלך, אתה יכול להגיע להמון המון דברים בקצב הרבה יותר מהיר. וכשאני אומרת קצב מהיר, אני מדברת על קודם כל להבין את עצמך, ומתוך זה הכל בא. תראי, לי זה קרה בלי תרבות יפן. אוקיי. לי זה בא דווקא מהתחום של ה-NLP, Neuro-Linguistic Programming, ניתוב לשוני פיזיולוגי, שאני מאסטר NLP, אבל פשוט הכלים האלה, תראי, כשלמדתי את הנושא, אז שאלו אותי, מה עושה לך NLP? אז אמרתי, NLP לא עושה לי כלום, כי זה לא מה עושה לי, אלא מה אני עושה עם הכלים והתובנות וכו', ובאמת הכלים האלה, והתובנות עזרו לי באמת להבין, וברגע שנושא של האגו, לא שאני מבטל את עצמי חלילה, אבל הוא לא אישיו אצלי, ואני מתמקד באחרים, בחוצה, מה שנקרא, במקום... בבפנים שלי, אני מתמקד באנשים אחרים, אז זה משנה לגמרי, והאגו הוא ישנו, אבל הוא לא... הוא לא תופס מקום כל כך מרכזי. לגמרי. וכן, אז זה לא רק בתרבות יפן. באמת. מה את עושה כיום? זה מה שמעניין בעצם. למרות ששוב, את יודעת שאם היינו קוראים ספר או שיר או זה ישר לעניין, כאילו לפואנטה של הספר, אז אפשר לגמור אותו בכמה דפים. אז כן, צריך להוביל לזה ולדעת מי הדוברת גם, לא רק מה היא עושה היום. אז ספרי קצת על העשייה שלך היום, ונדבר גם, נקשור את זה גם לנושא של חג האהבה, ט"ו באב. אוקיי, היום אני עושה 2 דברים. גם אני מעבירה הדרכות עסקיות לאנשים שלנו שנוסעים לעשות הייטק ביפן. אני בעיקר מדברת על מצוינות על פי תרבות יפן, ואני מכניסה את הנושא שנקרא זן, שזה בעצם החלק של הסינכרון עם הגוף,
ואיך הוא משפיע על עולם העסקים. זה מרתק. יפה. אותי זה מרתק. יכולה לתת דוגמית מה זה נקרא מצוינות בהיבט היפני? העם היפני הוא עם שמאוד מאוד דורש מעצמו חיים, וזה אומר מרגע צאתם לעולם יש את המושג של מצוינות, שאתה צריך ללכת על פי מדרגות נאות ולהתאים את עצמך על פי הדורשנות שהם מכוונים אליה. אז זה מתחיל במבחנים כאלה ואחרים שמעבירים מגן הילדים ובהמשך בכיתה א', ואחר כך זה כל הרצון להילחם עד שאתה מגיע למשרד האוצר היפני, וזה אומר מבחנים שאתה חייב להגיע למאיות. אתה יודע שהיום ילדים יפנים, הם לא שואפים רק למאיות, הם לוקחים גם את שאלת הבונוס שתכוון אותם לכיוון המאה ה-20. אז כיתות שלמות יושבות ועושות קידות לילדים שלא יוצאים מהכיתה בתום המבחן, כי הם לוקחים את העץ, שמים על הדף ומנסים לפתור את השאלות שהן באמת הרבה הרבה מעבר למה שמקבלים בכיתות הרגילות. והרצון הזה למשוך עד הקצה שלך, לי הוא עשה איזשהו מהפך בנשמה, כי מצאתי את עצמי מהרהרת בכמה מהאנשים ממצים 30 ו-40% מהיכולת שלהם. נכון. מתמקמים שם ואומרים, בסדר, הגעתי. אני לא רוצה לשמוע יותר את הבסדר והגעתי. וזה בדיוק מה שאני עושה היום, זה הצד השני. הצד השני הוא לקחת נשים ולהעביר אותם מסע. ובמהלך המסע הזה אני מכווננת למצוא את הכי טוב ולהשיג את הכי טוב שאת יכולה להשיג. בינך לבין עצמך. זאת אומרת, שאם איזושהי אישה התחילה סדנה, והיא ברמת תובנות עם עצמה מ-1 עד 10 במצב 2, וזאת שלידה התחילה במצב 6, הן לא באותו מקום. זאת שהתחילה ב2 תתקדם לכיוון איפה שהיא יכולה, וזאת שהתחילה מראש ב6, היא תתקדם למקום הרבה יותר טוב עם עצמה, כי מראש היא ברמת מודעות גבוהה יותר. ואני מוצאת את עצמי מאוד נסחפת איתן במסע שלהן, לנסות לקבל ולהבין מה הן יכולות לעשות אחרת, מה הן יכולות לשפר, או מי שנמצאת במצב מצוין, להישאר ולנסוק משם. אני מוצאת את עצמי מהרהרת המון בכל אחד ואחד מהאנשים שיושבים בחדר, בחיים שלו ואיך הוא יכול להתקדם ולעשות. ואני מוצאת שזה מרתק, חיים של אחרים זה מרתק, ודרכם אני מאוד מתחברת לחיים שלי, כמובן. את יודעת, אם לא הסקרנות שלי ואהבת האדם והסקרנות להתעניין בחיים של אחרים, לא הייתי בעצם יושב כאן, או הייתי אולי משדר, כמו שיש עיתונאים רבים, ששוב מקומם בסדר, בנושא של תחקירים ולמצוא איפה הלא טוב וזה, ואני דווקא מחפש את הטוב שבאדם. שוב, אני לא פוסל, גם את זה צריך, כן? את אמרת קודם, הם נלחמים, והמילה הזאת לדעתי היא טבועה מאוד בתרבות היפנית, כי המלחמה מתרבות הסמוראים וכו', ועד למי שנכשל בתפקידו, הנושא של החרקירי בזמנו וכו', אני לא יודע אם זה עדיין קיים פה ושם, אבל התרבות היפנית באמת, המילה מלחמה, גם מלחמה עם עצמנו, כלומר המלחמה הפנימית, היא באמת חלק אינטגרלי. לגמרי, זה בתוך ה-DNA שלהם. נכון. ונושא של מה עוד את עושה חוץ מסדנאות? סדנאות העצמה והרצאות על תרבות יפן, ואני אימא לשני ילדים מקסימים. יפה. אני הייתי מוסיף, כיוון שלא רואים אותך, אימא מקסימה לשני ילדים מקסימים. וואו, תודה רבה. כן, הילדים שלי מאוד מאוד ממלאים אותי. אם דיברנו על אהבה, זאת אהבה. אהבה שאינה תלויה בדבר. לגמרי. זה לקחת אותם ולהסניף אותם, ולהרגיש אותם, ולראות אותם גדלים. ואתה יודע מה משגע אותי? שמיום ליום אני מרגישה שהם הולכים וגובים, ואני נשארת באותו מקום, ואוטוטו הם עוברים וחולפים. אתה יודע, החיים הם כל כך מהירים, וכל כך, הכל הולך במהירות אדירה, ואני אומרת, צריך לנצל כל רגע. וליהנות ולברך על הטוב שיש לנו, ולשמוח על הטוב שהחיים האלה מביאים לנו. לגמרי. להעריך. אגב, הנושא של שמחה ביהדות דווקא היא גם כן בשורשים, ושמחת בחגיך, והיית שמח, רבי נחמן מברסלב, מצווה גדולה להיות בשמחה וכו'. נכון, לשמח חתן עם כלה, כן, כן, יש המון, כן, וחבל שאנשים אולי לא חושבים על זה על הבוקר,
למרות שמי שמתפלל אומר מודה אני, אבל השאלה כמה מתייחס לנושא של שמחה, כי לקום בבוקר עם חיוך, זה משנה את את יודעת שחיוך הרי איך מצעיר עם אותו קו עקום, נכון? נכון. וזה הקו העקום היחיד שמיישר את הכל. נכון. ואם כבר דיברת על כל הנושא של יהדות ושל תורה, אז שיר השירים זה משהו שאליי מאוד מאוד מדבר. גם אליי. אני לדודי ודודי לי, והיום חג האהבה והשמחה, ואני חושבת שהאהבה היא גורם אדיר שמקדם כל דבר. אז בואי נדבר קצת על נושא של זימון הטוב לחיים שלנו, בחירת בני זוג, או מי שכבר נמצאים בזוגיות, העצמת האהבה, כי זה... אוקיי. אני רוצה לשאול שאלה. למה אתה הרי עוסק בזוגיות? נכון. אני אשאל ואני גם קצת אענה. בין היתר, כן. הרי כל הנושא הזה של להיפגש עם בן אדם במטרה, אני רוצה לזמן לחיים שלי בן זוג, אתה פוגש אנשים ואתה יוצא שוב ושוב ושוב ושוב, ואתה אומר, לא נדלק לי. ופתאום אתה פוגש בן אדם ואתה אומר, וואו. אז אני שואלת, למה אתה פתאום אומר, וואו? ואני רוצה להקדים ולענות ולומר שמשהו בתדרים אנרגטיים מאוד מחבר שני בני זוג. שיכולים עוד ועוד אנשים להיפגש ולהגיד, זה לא עשה לי את זה, או בנות שבאות אליי לסדנה ואומרות לי, אין לי את הקליק שאני מחפשת, או אין לי את הפרפרים בבטן, ואני שואלת, בדיעבד כשהיא כבר מצאה את הפרפרים בבטן, מה היה באותו בן אדם שבאמת הדליק אותה? והתשובה היא שיש משהו בתדר האנרגטי של שניהם, שהוא מאוד מאוד דומה. לפעמים זה בדיוק על דרך הכן, ולפעמים זה בדיוק ההפכים, ואחר כך האנשים האלה מתחברים, והיא רואה שמה שהיא הכי הכי אהבה, זה בעצם גורם, אני קוראת לזה העקב אכילס של החברות, של הידידות, של הרעות ביניהם. לגמרי. זה בעצם, כשאני מדבר בהרצאה על עוצמת הזוגיות, או שאני... יופי. אני ביקשתי ממך להשתיק את הסמארטפון שלך, ואני מודה פה בפה מלא שאני לא השתקתי את שלי. אז פשלה גדולה, אבל זה בסדר. אני אגב אוהב לשתף את המאזינים בכל מיני דברים, אני יודעת, תקלות. בטוח מישהי כתבה, אתה נהדר. אתה נהדר וחג אהבה שמח, בטוח. אני מקווה. בכל אופן, כי זה חלק מהחיים, אני יודעת, גם בהרצאות אני מבקש מכולם... וכבר קרה לי גם כן שביקשתי מכולם, אבל הטלפון שלי צלצל באמצע ההרצאה. אז כולנו אנושיים, בלטינית אומרים errores humano. לשגות זה הומני, זה אנושי. אז הנה, גם אני עשיתי את זה, זה בסדר. וגם מאוד מאוד חשוב הנושא של ההומור, שאתה יודע לצחוק על מצבים. וגם על עצמי. בדיוק, שזה מה שמקדם את הדברים. זה בסדר. הנה, זה הנושא של האגו, כן? אני השדרן, וככה, וחשיבות יתר לכל הנושא. ואני עושה את זה באהבה, בכיף, ונהנה מזה, ורוצה להדביק בענה שלי גם את המאזינים שלנו. אנשים אחרים, כן. אז חזרה לנושא של בחירת זוגיות, בכלל הנושא של הרבה אנשים לא מבדילים בין התאהבות לאהבה. נכון. כי הנושא של וואו, הרי את יודעת, התאהבות, מה יש בתוך ההתאהבות, למה זה דומה, לאיזה מילה דומה? התלהבות, נכון? אנחנו מתלהבים. נכון. מה יש בתוך המילה להב? להב. להבה, כן? נכון. עכשיו, גם בביטוי, כשאנחנו אומרים בסלנג, נדלקתי עליה, אני שרוף עליה, כן? זה הכל. וטבעה של אש זה לבעור ולדעוך. מה שנשאר אחר כך זה הגחלים. הגחלים... ואיך אתה משמר את הגחלים. זאת האהבה, זה כן. אז אני רק אגיד בשתי נוסחאות קצרות מאוד, ואנחנו כמובן, את המרצה כאן ולא אני, אבל בכל זאת יש לנו אינטראקציה. התאהבות זה על מה אנחנו מתאהבים על סמך מה שאנחנו חושבים, מדמיינים, אנחנו בונים איזה דמות, כן? אז כלומר מה שאנחנו חושבים עליה, נניח, מה שאני חושב עליה. אהבה זה מה שאני יודע עליה, כלומר כבר לאורך זמן, ואנחנו אוהבים למרות, בזכות ולמרות. בזכות אותם הדברים שאנחנו באמת אוהבים, ולמרות דברים שאנחנו פחות אוהבים באותו בן אדם, כי לכל אחד יש את הדברים שאנחנו, כן?
אבל איפה הדבק כאן? זה באמת בזכות. אז הנושא הזה של האהבה, באמת, כשהיא מודעת, היא הרבה יותר חזקה. נכון, וגם עוד דבר, שאנחנו בוחרים בן זוג שיש איזה סוג של מעטה על העיניים, שאנחנו לא כל כך רואים לחלוטין מי הבן אדם שעומד מולנו. זאת אומרת שכל התקופה של ההתאהבות, אני רואה אותה כסוג של ערפל. נכון. כשהערפל הזה מתפוגג, נוצר שם מוצר אחר, שאולי לא אליו אנחנו התכוונו. ואני יכולה להגיד לך שדווקא גברים, שאני מדברת איתם בסדנות, אומרים לי, תשמעי, זה לא האישה שהתחתנתי איתה. אני אומרת לו, כמה זמן אתה נשוי? הוא אומר לי 20 שנה. אמרתי לו, אתה מצפה אחרי 20 שנה שהיא תישאר אותו דבר, זה אוי ואבוי לך. אתה הגבר שהיית לפני 20 שנה? על זה הוא לא עונה בכלל. נכון. אבל אני יכולה להגיד לך, אני שואלת, מה השתנה? אז הוא אומר לי, הכל. זה מוצר אחר. אני אומרת לו, מה הוא אומר לי? אני אסביר לך. קודם כל, היא הייתה נורא חתיכה, וכמה ילדים היא ילדה? 4 ילדים. הוא מצפה שאחרי 4 ילדים היא תיראה אותו הדבר. הוא נראה אותו דבר? זהו שלא. תשמע, וזה לא רק בצורה חיצונית. היא התקדמה והיא למדה, והיא רוצה לצאת בשביל כל מיני דברים שמקדמים את האג'נדה שלה. והוא אומר, תקשיבי, את כל היום ישבת בבית, משהו פה משתנה, אני כאילו לא שולט בדברים. החיים הם משתנים, החיים הם דינמיים. לגמרי. אישה או גבר שלא התקדמו, גם בזוגיות, גם בעבודה, גם עם הכל. הם מתחילים לדרוך במקום, וזה משפיע. לדעתי, אלה הגלים שבדיוק משפיעים על איך אני בכאן ועכשיו. הגלים האלה, זה מה שנותן את הכוח או להמשיך, או לדוח. נכון. ואף אחד לא רוצה לדוח. אני יודעת שקודם כל האהבה, לדעתי, וככה אני רואה אותה, וככה אני גם מיישם אותה, זה תמיכה, זה גב. זה הבנה, זה הקשבה, זה יכולת לתקשר, לשבת ולדבר. כמה אנשים שנשואים 20 שנה ומעלה, יצאו לאחרונה לדייט עם אנשים שלהם. כלומר, או שיוצאים עם חברים לשבת בבית קפה, או שהולכים עם הילדים לחופשה, או שזה, איפה זמן איכות? איפה, הכל אפשר לעשות את זה עדיין, כן, להיות המחזר והמחזרת ולהיות, כן. לקבוע דייט, לך ולה ולצאת. כן, זה כמו הנה, אני מכיר זוג למשל, שהחליטו שיום אחד בשבוע הם מתלבשים יפה, הם יוצאים למסעדה טובה, אחר כך לאיזה סרט טוב או הצגה, כן? אחר כך סקס טוב, וזה יופי. רק מה, היא ביום שני והוא ביום חמישי. אז כן, עם אחרים זה בסדר, אבל עם הבעל או האישה זה לא. כי זה כבר ישנו שם, זה פשוט חפץ, זה ישנו, זה... אתה יודע שבדיוק בסדנה שעשיתי לא מזמן, דיברו על הנושא של לבלות עם אחרים. ואני מנסה לחשוב כמה זמן אנחנו באמת נותנים לעצמנו לקחת את הכיף, אבל להשתתות. דיברנו קודם על אגו, וזה בדיוק מתחבר לי עכשיו. להניח לאגו, להשתתות, ולקחת את האנשים שאנחנו באמת אוהבים, ולבלות איתם. אבל לא רק האנשים שאנחנו אוהבים אותם ב-level הרחב, אלא באמת ב-level הצר של בן הזוג ואתה, נכון. ובן הזוג ואת, ויושבים ומבלים, ועושים דברים שלא עשו אותם קודם. נכון. בדיוק זוג לידינו יצאו עכשיו לסוף שבוע מדהים באיטליה 3 ימים, ככה בבוקר ביררו, צהריים, אני אומרת, וואו, יש עוד אנשים שעושים את זה. נכון. וזה מחזיר בדיוק לספונטניות שהייתה פעם, וזה בדיוק הדבק שחיבר, הספונטניות של בבוקר, אני לא יודע מה אני עושה בצהריים. יכול להיות גם מתוכנן. ואפשר לארגן. יכול להיות גם מתוכנן. אגב, אנשים שאיך אומרים, יש להם מאהבים ומאהבות מהצד, הם מתכננים יום מפגש, עניינים וזה וזה, ומתכוננים לזה. למה לא לעשות את זה עם בני הזוג שלנו? יפה. למה לא לעשות את זה? שאלה מצוינת. אני שואלת שאלה מדהימה. כן. עכשיו, אנחנו שוב נוגעים בנושא של יום האהבה, אז אני אשאל אותך באופן אישי. אוקיי. מה אומר לך? מה זה בשבילך יום האהבה? יום האהבה זה יום בעיניי שאפשר לפנות אותו לדברים שלא עשינו אותם קודם. את מדברת על היום הספציפי, נניח ט"ו באב. אני אומרת גם לא בט"ו באב. אני אומרת שאם מחליטים, אז על ט"ו באב, אז אני אומרת, היום יש לי מסיבת שכבה, אני הולכת לראות אנשים שלא ראיתי אותם 30 שנה. אין לי מושג מה הולך להיות שם. באמת. אוקיי. אתה לא רואה אנשים המון זמן, אתה לא יודע מה הולך להיות, אבל אני מדברת על כן עם בן זוג, שהרצון הוא כן לעשות משהו אחר מימים אחרים. וזה צריך להיות משהו שאולי גם ספונטני, אבל גם שיש מאחוריו איזשהו תכנון. איזושהי מחשבה, כן. כן. וכוונה לצד השני. כן.
אז לפני 2-3 אני התראיינתי בטלוויזיה כמי שעוסק בזוגיות כבר הרבה שנים, ושאלו אותי את השאלה הזאת, מה זאת בשבילך, מה זה בשבילך יום האהבה? אז אני אמרתי שבשבילי יום האהבה הוא אחד מ-365 ימים בשנה. כל הכבוד. כי אין יום כמעט, כן, שאני לא מביע את אהבתי לבת הזוג שלי. יפה מאוד. ולא כל יום צריך להגיד את המילה, לא, אני אבל אוהב אותך. אבל כל הנושא הזה של, בוודאי, והפרגון, והמחמאות, והחיזוק וכו'. וכן, בהחלט, אם יש את האהבה בלב, אז היא ישנה. נכון. וזה מה שאני מאחל לכל מי ששומע אותנו, וגם זה אפשר ליישם את זה, ותאמינו לי, אם עושים את זה, זה גם קל ליישום. נכון. נכון? מסכימה איתי? מסכימה. אוקיי. בחלק הזה של השיחה שלנו, יש לנו איזה 12 דקות נטו. הייתי מבקש ממך אדווה, א', לספר לנו, או לענות לי לשאלה. מה תעשי כשתהיי גדולה? כלומר, מה בעצם, איך את רואה את עצמך קדימה? אני יודע שאני, פער גילאים שלנו כמובן גדול, אני הרבה יותר בוגר ממך, או מבוגר ממך, סליחה, בוגר, זה לאו דווקא בוגר, זה יכול להיות מישהו גם בין 15 בוגר, ובין 75 לא בוגר, אבל מבוגר ממך, ובכל זאת, אני מתכנן 30 שנה שלי הקדימה, כן? אוקיי. אף אחד לא יודע אגב כמה ניתנו, אבל במיינד, אני החלטתי במיינד הכל פתוח. בדיוק. אז אני שואל כל אחד, גם מי שעבר את גיל ה-80, כי היה לי פה אדם מאוד מעניין ממייסדי חיל האוויר שלנו, שהוא עבר את ה-80, ואני שואל אותו מה תעשה כשתהיה גדול. גם את שמעון פרס הייתי שואל את אותה השאלה. כן. מה באמת, איך את רואה את עצמך קדימה, מה ההתפתחות, מה את רוצה לעשות, ואחר כך אני אבקש ממך לתת דברים מעשיים, איזה שהן תובנות מעשיות למאזינים, או תרצה לכוון את זה למאזינות, לא משנה, שאפשר, יכולות או יכולים להוציא מהשידור הזה, להגיד, וואלה, אדווה אמרה משהו שאני אקח את זה איתי, אפילו דבר אחד, וזה מה שאני מכוון בהרצאות שלי, של לצאת עם משהו, כי אם לא יוצאים עם משהו, עם איזה כלי אחד, לפחות איזה תובנה אחת, לא עשינו שום דבר. אמת. אז לגבי מה אני רוצה לעשות, אני רוצה להמשיך בהרצאות שלי, אני רוצה להיכנס יותר למגזר הפרטי והעסקי, לעבוד יותר עם הבנקים, לקחת את התחום של מצוינות ולהריץ אותו קדימה. יפה. למשל, אחד המגזרים שאני מאוד נהנית לעבוד איתו זה המורים. אני חושבת שלקחת את המורים שלנו ולהבעיר איזה פלפל ככה חזק חזק ולקדם אותם, כי יש לנו מורים נפלאים במדינה, זאת משימה, ואני מאוד אהנה להעמיק ולעשות אותה. את יודעת, מי שלא מיומן, אבל אני כן מיומן, בדרך שאמרת את זה, להעניק הפלפל הזה, זה כבר מראה שאת מאמינה בזה, שזה מה ולכן אני בטוח שזה עובר לאלה שעובדים איתך ובאים לסדנאות שלך או לאימונים שלך, הם מקבלים את זה, כי אני יודע מה זה להעביר מתוכנו. נכון. נהדר. מה השומעים לא רואים? הם לא רואים את הסמלה הוורודה, הכאה, עם הפרח בשיער, הוורוד הכאה שלי, שהכל כאה ופורץ. יפה. אז מי שאוהב את העבודה שלו, רואים את זה ושומעים את זה, וזה לוקח. וזה לוקח. נכון. לגבי תובנות וכל מיני ככה דברים שאני יכולה לתת, אני חושבת שאם אנחנו רואים את בן הזוג שלנו כמו שהוא, נטו, יש הרי דברים שאנחנו מאוד אוהבים בו, חיים, ויש דברים שאנחנו פחות אוהבים בו. כמו שאמרתי, בזכות ולמרות. בדיוק. אני חושבת שלקחת את הנקודות שפחות אוהבים בו, להוציא את האצבע, ואני עכשיו מצביעה עליך, להוציא את האצבע שאנחנו מצביעים עליו, את זה אני לא אוהבת. אני חושבת שכל דבר שאנחנו לא אוהבים בבן הזוג שלנו, אנחנו בראש וראשונה לא אוהבים בנו. נכון. אז התחלנו עם הנושא של אהבה עצמית, אבל אני רוצה לדבר על הקבלה העצמית שלנו, ולעבור איזשהו תהליך בינינו לבין עצמנו. כשאנחנו מטפלים בעצמנו, הדברים מהצד השני הם פחות מפריעים, הם הופכים להיות, גם אם הם מפריעים, הרבה יותר מינוריים. ושם יכולה להיות נקודת חיבור מאוד מאוד מעניינת. זה דבר אחד. דבר שני, לאפשר לבן אדם להיות.
אנחנו לא תמיד מאפשרים. אנחנו רוצים שבן הזוג שלנו יתנהג כמו שאנחנו רוצים. כמו שאנחנו, בוודאי. ואין כזה דבר כמו שאנחנו. הוא בן אדם בפני עצמו, ואנחנו בן אדם בפני עצמנו. אתה לא יכול לקחת אותו ולהתחיל להפוך אותו, הרי קקטוס לא יהפוך להיות פתאום איזה צבעוני יפה ולהפך. אוקיי? קח את הצבעוני ותראה את היופי שלו, ואת הקסם שבו, ואת הצבע שלו, וקח את הקקטוס ותהנה מהקוצים שלו, כי זה המהות שלו. אתה לא תוכל לשנות אותו. ברגע שתקבל כל בן זוג כמו שהוא ותעצים אותו, אני חושבת שזה א' ב' בבנייה מאוד מאוד חיובית לשני בני הזוג. גם לבן אדם שמקבל וגם לבן אדם שנותן ומאפשר לבן הזוג שלו לפרוח כמו שהוא. כשאתה מאפשר פריחה, אתה פורח בעצמך. לגמרי. את יודעת, שוב, מכיוון שאנחנו די, יש לנו רקע דומה של תובנות, אז הרבה אנשים אומרים, וזה קורה הרבה, למשל, אנשים שעוד לפני החתונה, אבל גם אחרי, אני אשנה אותו, או מנסים לשנות אנשים. גבירותיי ורבותיי, אתם לא תוכלו לשנות מישהו. No. אתם כן יכולים לעזור לו, או לגרום לו, להשתנות בהתנהלות, התנהגות. איך אנחנו יכולים לגרום למישהו אחר להשתנות בהתנהלות? על ידי מה? על ידי שאנחנו נשנה את ההתנהלות ואת ההתנהגות שלנו ואת נכון. התובנות שלנו. נכון. וזה משפיע רק על ידי שינוי בתוכנו. כי אם אני עצבני על מישהו ואני צועק עליה, כן, אז היא באופן טבעי צועקת עליי, נכון. ואז יש דפוס מסוים. אם לא אני אדבר במקום לצעוק, אז אני אקבל גם תגובה כזאת, כן? כלומר, על ידי זה שאני, ועוד דבר, זה שאנחנו רוצים שאנשים יתנהלו לפי דפוסים שלנו. איזה מילה הכי, את יודעת, את צריכה לעשות כך וכך. מה זה צורך? צורך זה דבר מאוד מאוד אישי. נכון. כשאני אומר, את צריכה, למעשה, אני מבטא את הצורך שלי, נכון. שאת תעשי כך וכך. זה מניפולציה. כן. זה מניפולציה, זה בדיוק. לגמרי. עכשיו, אנחנו אגב מניפולטיביים כל הזמן. אפשר גם להיות מניפולטיבי לחיוב, כמובן. כי תינוק ברגע שהוא בוכה, אז זו השפה שלו לגרום להורים... לעשות את הדברים שהוא רוצה. נכון, נכון. אז זה בהחלט, מה עוד את יכולה ככה לתת לנו? אני חושבת שלקחת כל נקודה שהיא נמוכה אצלנו בחיים ולהעצים אותה, ובעיקר להעצים את מי שעומד מולנו, מתוך מה שהוא יכול. אני רוצה להקדים ולומר שקודם כל, להבין מה הבן זוג שלנו יכול, ולצעוד משם. כי דיברנו קודם על מניפולציה ועל הרצון לשנות, אבל יש פעמים שאנחנו כנשים מנסות לעשות שינויים במקום שאי אפשר. פשוט אי אפשר. דוגמה. להחליט בשביל מישהו אחר על דיאטה זה בלתי אפשרי. נכון, אי אפשר. נכון. אני היום החלטתי שאני לוקחת אורח חיים יותר בריא. לנו בבית יש ארון של ממתקים מאוד מאוד גדול. אז דיברנו על מניפולציה, והילד שלי מצביע שהוא רוצה מהארון. עכשיו תוציא ותיתן לו את זה, אוקיי? וזה לא הולך ככה. אמרנו שאם אנחנו לא משנים את המיקום ומעלימים את הממתקים האלה, כל המשפחה אוכלת וכולנו עולים במשקל, אוקיי? אז אני החלטתי שקודם כל אני עושה אורח חיים יותר בריא, ואת הארון הזה אנחנו סיימנו, יותר אנחנו לא, וקונים הכל בריא, וקונים הכל עם דל בגלוטן ובסוכרים וכל הדברים האלה. זאת הדרך להעביר לילד שהנה גם אבא ואמא משתנים, ועושים את הדברים כמו שצריך בשביל לרזות. אז אתה לא מנסה לשנות מישהו אחר, אתה קודם כל משנה בעצמך, אבל דרך זה, אורח חיים בריא לכולם. אני חושבת שזה דבר נפלא. נהדר. במקום מניפולציות, תעשה בעצמך, צא, תצעד, קח את הילד, לא באוטו, אלא ברגל. דבר מאוד חשוב. יפה. סוג של אהבה. יפה. את יודעת שלמשל, כשאנחנו מתחילים לראות שמה שמישהו אוהב לעשות, וזה בא על חשבוני, כן. כאילו, נניח שהוא הולך לכדורגל בשבת, אז כל שבת כמובן זה מוגזם, כן? אבל מפעם לפעם, מה, זה שבת, ומה אני אעשה? או לא יודע, איזו הרצאה בערב או משהו כזה, כן? כאילו, זה על חשבוני, ואני חוויתי את זה בעברי. לעומת
לתמוך בצד השני, ואני אומר הדדי, זה לא שהיא תתמוך רק בי, אלא אני תומך בה. כי למשל אם בת הזוג שלי ימי ראשון רוקדת ריקודי עם בערב, אז מה, אני אשאר לבד? ומה אני אעשה בזה? אבל זה אופציה לא נורמלית, להתחיל להעסיק את עצמך גם. היא יוצאת ורוקדת, אתה הולך לכדורגל, כל אחד משמר ואוהב את התחביבים שלו. נכון, אז ברגע שמאפשרים, איך אומרים, אני כבר לא ילד שצריך בייביסיטר, נכון. אני יכול לנצל את הזמן הזה למה שזה, וכשהיא חוזרת אני מרח היה לך, נהנית וכו' וזה, זה כיף. אנחנו לא חייבים לעשות את אותם הדברים, אבל ברגע שאנחנו נאפשר לצד השני למצות את עצמו, במקרה שלנו זה גם נושא של בת הזוג שלי לפני 4 חודשים סיימה תואר שני שלה, כן? וכשהיה בחינות, וכשהיה כל הדברים האלה, אז אפילו שבתות שלמות, היא רק למדה. היא רק למדה, אז אני נתתי לה את הספייס ואת המרחק. כשאני לקראת החודש האחרון אמרתי, אני חייב לסיים את הדוקטורט עד סוף יוני. וסיימת. וסיימתי, לא רק זה, היא עמדה כמו שוטר עליי, כאילו. תלמד. נו, אתה ישבת היום, כן, בוא, מחר אתה לא עושה כלום, זה היופי. נכון. זה היופי, זה להיות אכפתי אחד על השני, וזה היופי, נהדר. אז ככה, איך אומרים מילת סיכום של השיחה שלנו? רק אהבה תביא אהבה. לגמרי, אמן. והתחלנו עם אהבה, מסיימים עם אהבה, לקראת יום האהבה. אז באמת לקראת סיום השעה שלנו, אני רוצה להודות לאורחת שלי, אדווה אילון, מרצה, מאמנת, ומה שכבר שמענו, ולטכנאי השידור דותן ביבי, ולכם כמובן מאזינים יקרים על שהייתם איתנו בשעה הזאת, ולהזמין אתכם להיות איתי בכל יום חמישי, מ-9 עד 12. זכרו, החיים הם טובים, אך יכולים להיות הרבה יותר טובים, אז קחו אחריות עליהם, תהנו מהם כמה שיותר, להישמע בשעה הבאה. אני חיים רוטר, איתכם ובשבילכם מכל הלב.